אז שלום לכולם, אני איתי מהיום גיימינג אייל, והיום אנחנו עם רדסטון. אנחנו היום נעשה סרבר פרסום ומדריך רדסטון. אז אנחנו הולכים לסלש סרבר. אני אעצור את זה כי אני לא רוצה שתראו את הלוגין שלי, אז רק רגע. אז חזרנו, וזה בעצם פלוטמי כפי שאתם מכירים. אז מה שאנחנו נראה לכם היום זה כמה מכונות, 3 בערך, אוקיי? שאחד מהם זה סוויץ' בלוק, ככה קוראים לה, שמה שהיא עושה, מחליפה בלוק, ככה. אחד מהם זה נגיד, זה עושים ככה, זה כזה מעלית חפצים, בקיצור. והשלישי זה, מה זה היה השלישי? ודאבל פיסטון כזה, דאבל פיסטון מגניב, שזה ככה, ככה. אוקיי, אז מה שאנחנו עכשיו נבנה זה המעלית של המוצרים. דבר ראשון, אנחנו צריכים רפיטר, רדסטון, רדסטון, דרופר, לא דיספנסר, רדסטון טורץ'. מה אנחנו עוד צריכים? זהו בעצם. טוב, אנחנו צריכים תעשה את הכל בחוץ, אל תעשה כלום בתחת האדמה. אוקיי, אז בסדר. אז מה שאנחנו עושים זה בונים 1, 2, בעצם בונים קלוק, אוקיי? מי שיודע מה זה, כיף לו. כאילו יבין, עושים ככה, ואז מה שאתם תראו זה שהרדסטון יהבהב. רגע, אוי. נו. הנה, אוקיי. אז אנחנו שמים את זה כאן, ואת זה כאן. עכשיו הרדסטון טורץ' כאן מהבהב, וזה עכשיו כאילו כאן הרצפה שלנו. אוקיי? אתם עושים את זה בעיקרון מתחת לאדמה, את כל החלק הזה. אז מה שאנחנו עושים, שמים כאן רדסטון, הוא בונה לי כבר את הבניין. אתם יכולים לעשות את זה באיזה גובה שבא לכם. שמים רדסטונים, בודקים שכולם מהבהבים. אוקיי. עכשיו, אנחנו צריכים גם הופר. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו שמים את כל ההופרים עד למעלה, חוץ מאחד, שעוד מעט תראו גם למה, כדי ש... אוקיי, זה האחרון אנחנו שמים ככה, כדי שיזרוק את זה. כאן אנחנו שמים הופר, אבל ההופר צריך להיות מחובר לדרופר הזה כאן. ומה שאנחנו עושים עכשיו זה פשוט זורקים. וחכו כאן, והנה תראו שעוד מעט זה יצא. הנה, יצא. אוקיי, זה בעצם היה מעלית חבצים. עכשיו נלמד אתכם סוויץ' בלוק. סוויץ' בלוק, מה שאנחנו צריכים בשביל זה, זה פיסטון, סטיקי פיסטון. רדסטון רפיטר, רדסטון טורץ'. מה אנחנו צריכים עוד? אנחנו יכולים או עם לבר או עם זה, בטון, זה לא כזה כך משנה. ובלוק מסוים, ניקח גרס. אוקיי, אז שמים ככה, שיהיה כאן רדסטון, וככה. עכשיו, כאן אנחנו שמים זה או לבר, זה לא כזה משנה, אבל אפשר בעיקרון ככה. אפשר לשים, ואז שמים רדסטון טורץ' שמאחורי הבלוק של הבטון, שמים כאן רפיטר וכאן רפיטר. אנחנו לוקחים את זה ושמים כאן רדסטון, לוקחים את זה ושמים כאן רדסטון, וכאן מאחורה שמים סטיקי. אפשר לשים בלוק, ואנחנו צריכים עוד בלוק כדי שיהיה סוויץ'. אוקיי, אז הבלוק של הסוויץ' יהיה בצד הזה. מאחורה. כן, לא, אבל עדיין לא הגעתי לזה. אז בקיצור כן, אז כאן מאחורי הרדסטון כאן שמים את הרדסטון טורץ', ואתם רואים שנחבאים, זה בסדר. אז אנחנו שמים כאן את זה, ומאחורי זה אנחנו צריכים לשים, טעות, אנחנו צריכים לשים פיסטון, לא סטיקי, רק פיסטון. ככה, ואז אנחנו נשים את אותו דבר מהצד הזה, שמים פיסטון, ככה, ועכשיו זה אמור לעבוד. טנק. אתם רואים? זה בעצם הסוויץ' בלוק. ועכשיו נראה לכם את הדאבל פיסטון המגניב ביותר שלנו. תשאירו את כל הדברים שלקחתם משם, כי אתם צריכים אותם. אתם עושים ככה, אתם שמים מאחורה 2 פיסטונים, לא, בצד כאן 2 פיסטונים, ומאחורה אתם שמים ככה, שזה סוג של דבר ככה, אוקיי? רגע. סוג של ככה כזה. אתם שמים כאן רדסטון טורץ',
וכאן רדסטון טורץ', וכאן רדסטון טורץ' נראה לי, כן. אתם לוקחים 1, 2, 3, 4, 5, 6 ושמים כאן בלוק וכאן בלוק, ככה, זה אמור לראות ככה. אתם שמים זה וככה, בצורה כזאת, ואתם עושים על כל אחד שהוא יהיה על אחד, על תיק אחד. אוקיי, מה שאנחנו עושים עכשיו זה בעצם שמים בלוק, והנה, זה אמור לעבוד. ואז שאתם מחבים, סוגר, לוקח. אז זה בעצם היה מדריכי רדסטון. הפרק הבא שלנו יהיה סרבר פרסום על כל המשחקים שיש בסרבר הזה. ה-IP יהיה בדסקריפשן, לייק וסאסקרייב, ומקווה שנהנתם. אם אתם רוצים שנעשה סרטון על משהו מיוחד, תרשמו גם בדסקריפשן, אנחנו נענה. מה זה?